קו חוץ עכשיו את יניר קוזין שלנו שלחנו לקושש סרטונים ברחבי העולם, אבל ממש רגע לפני שהוא טס, הכנסנו אותו לאולפן. שלום יניר. נכון ירון, כמו שאמרת, אני נאמן לתוכנית, ולמרות שהמטוס כבר מחכה לי בשדה התעופה, אמרתי ששנייה לפני שאני עולה למטוס אני מקליט איזושהי פינה קצרה על מה שקרה בעולם ברשת. אז בארצות הברית מה שמעניין אותם בשבוע האחרון זאת שביתת הממשל שגרמה לכך שכחצי מיליון בני אדם שעובדים במשרד הביטחון לא מקבלים משכורת, הפארקים הלאומיים סגורים. הסיבה לזה, התקציב. הרפובליקנים משמים את הדמוקרטים, הדמוקרטים כמובן את הרפובליקנים. נשמע ונראה כמו סיטקום, תוכנית קומדיה. אם אי פעם יחליטו לערוך ולעשות תוכנית קומדיה, כך ייראה שיר הפתיחה שלה. בואו נראה. It's government shutdown, it's government shutdown. And these hallowed halls are busy licking the balls. It's everybody's government shutdown. It's government shutdown, it's government shutdown. Don't legislate, they just masturbate. It's everybody's government shutdown. Government shutdown. Government shutdown is filmed before a live studio audience. טוב, שיר מוצלח, השביתה קצת פחות, אבל אתה יודע, הנשיא אובמה הוא מאוד מוערך, אבל נשיא שבמשמרת שלו זה לא היה קורה לעולם, זה ביל קלינטון. דברים אחרים קרו במשמרת שלו, וביל קלינטון כיום עומד בראש עמותה שעוזרת ומסייעת לאוכלוסיות חלשות בעולם. מי שעוד חבר באותה עמותה הוא בונו, סולן להקת יוטו. ובונו, חוץ מלמלא אצטדיונים ב-30 השנים האחרונות ולהוציא מלא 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 אלבומים ודיסקים, הוא גם חקיין לא רע. ובקטע הבא שנראה, הוא מראה את יכולות החיקוי שלו, והוא מחכה את לא אחר מאשר את הבוס, את ביל קלינטון. בוא נראה. When I first met Bono, he walked into the Oval Office, and I thought he was a member of his own road crew. He wasn't really dressed right. Actually, I felt like the rock star on that occasion. I must be really easy to make fun of. טוב, אנחנו רואים שבונו הוא חקיין לא רע, אבל אנחנו גם מכירים את ביל קלינטון, מעט את הנשיא לשעבר, ואנחנו יודעים שהוא לא נשאר פרייר ולא נשאר חייב. אז קבל את הביצוע של קלינטון, מחכה את בונו. בוא נראה. Well, I'm Irish, you know. And we Irish, we imitate anybody. But alas, I've been singing so long and screaming loud at these concerts that I'm hoarse. So I got to be careful with my voice. That's why all my charities only have 3-letter names. כן, טוב, זה נשיא ארצות הברית לשעבר מחכה את בונו, אבל ירון, לפני שאנחנו מסיים, לא חשבת שאני אסיים בלי התייחסות קטנה לעצרת האום שהתרחשה בשבוע שעבר ושיגעה את העולם, ובעיקר אותנו כאן בישראל. אז אם אנחנו נזכור משהו מעצרת האום הזאת, זה כמובן את הנאום של רוחני ואת החיוך שלו שכבש או לא את המערב. ובסוף העצרת עלה ראש הממשלה בנימין נתניהו לנאום. והוא אמר שצריך להיזהר מאיראן והזהיר את כל העולם מהפצצה האטומית. עכשיו, בלי לזלזל בכותב הנאומים של ראש הממשלה, נראה לי שאת ההשראה על הנאום הוא קיבל מהשיר הבא. בוא תראה. And turning them down, he says nothing. We'll have the moon back down, and then he keeps on progressing. They say, don't you cross that red line, he says, okay. Just a bar some more time, he steps further. They just set a new line, and they spiral back to square one. He makes a fool of them. טוב ירון, אז זה מה שקרה בשבוע האחרון ברשת. אל תתגעגע אליי יותר מדי, אני אוטוטו חוזר בשבוע הבא, הולך לקושש כמה סרטונים ברחבי אירופה, ואני איתכם בחזרה. תודה ליניר על זה.